לכולכם בערב שבת שלום, סיאנסים, שמן, קפה ושאר דברים שכאלה. היום בדורנו כולנו מחפשים תשובות לגבי העתיד, איך יהיה, מה יהיה, מתי יהיה, ואנחנו כאשר מאוד מאוד לחוץ לנו, ואנחנו בדאגה, אנחנו רוצים לדעת מה חווה לנו במיוחד ההווה והעתיד, יחסים, קריירה, ילדים, בריאות, ארבעת הנושאים החשובים ביותר בחיים. ואז אנחנו פונים, בצר לנו, למקומות שאסור לנו לפנות אליהם. השמן, קפה וסיאנסים, אלה דברים שהתורה בהחלט אסרה אותם. לא בגלל שאין תשובות, יש תשובות, אבל התשובות האלה מן הטומאה. אנחנו מושכים לחיים שלנו כוחות של טומאה, וזה מושך אותנו. שגם אם היה אמור להיות בתוך ההילה, בתוך הסובב אותנו, איזשהו חזון חיובי, אלה מושכים אותנו ישר למטה. ולכן, אל לנו להתעסק בזה. לא חסר אנשים גדולים שאפשר לפנות אליהם, שהם בעלי רוח הקודש, או באמת מקובלים גדולי הדור, שרוח הקודש שורה עליהם, שברכתה עם ברכה והבטחתה מהבטחה, שיכולים לכוון אותנו באפיק הנכון, מתוך ענווה ומתוך כיוון נכון. אז לכן, אני מבקש מכם, אל לכם בכיוון הזה, יש מספיק כיוונים יפים ואחרים. מי שרוצה הכוונה ועזרה, מוזמן לפנות בהודעה דרך היוטיוב או האינסטגרם או כל אפיק אחר. כל טוב לכם, שבת שלום.